מה הקשר בין ביטחון לכלכלה? מאחורי כל מוצר ושירות שרוכש משרד הביטחון, עומדים אלפי חברות ומפעלים קטנים וגדולים. המייצרים פרנסה ל-150 אלף משפחות בישראל. משרד הביטחון מקדם מפעלים בפריפריה ובאזורי קו עימות ומעניק להם תנאים מועדפים. 20 מיליארד שקלים מתקציב הביטחון מושקעים ברכש כחול לבן כדי להבטיח תעשייה ישראלית חזקה וטכנולוגית המבוקשת בעולם. כל שקל המושקע בתקציב הביטחון מגן על החיים ועל כלכלת ישראל.